עמוד א', כן. הפרק, אנחנו עכשיו עברנו את הפרק, פרק המוכר את הספינה, פרק חמישי. המוכר את הספינה, משנה. המוכר את הספינה מכר את התורן ואת הנס ואת ההוגים ואת כל המנהיגים אותה, אבל לא מכר לא את העבדים ולא את המרצופים ולא את האנטיק. בזמן שאמר לו היא וכל מה שבתוכה, הרי כולם מכורים. טוב, כמו שדיברנו, המפתח להבנת המשנה זה מיד לתפוס סביב מה הכל מסתובב כאן, מה נידון כאן, ובאמת במילה אחת רשב"ם כאן מגלה לנו, המוכר את הספינה סתם, כלומר אם יש מכירה סתמית, שומע מיכל? כלומר לא מוגדרת, לא בדיוק ביררו מה כלול בתוך המכירה, אז אם יקרה דבר כזה, יכולה להתעורר בעיה, כן? ויכוח בין השני הצדדים, מה בבית כלול, מה לא כלול בתוך המכירה עצמה. אז כן, המשנה קובעת לנו בדיוק מה שייך למה. כלומר, אם בן אדם מוכר את הספינה בסתם ולא פירט, אז הוא ודאי מכר גם את התורן, גם ואת הנס, כלומר המפרסים, המפרס שלה, ואת ההוגים, כלומר זה העוגן, ואת כל המנהיגים אותה, שזה נשותים, ככה פעם היה. כן, נשותים. מה הוא לא מחר? מי היה מנהיג את המשיתים? מי היה עובד? עבדים. עבדים לא כוללים במחיר, עבדים לא. מה עוד לא? לא את המרצופים, כלומר מה זה מרצופים? שזה המחולות ששמים בתוכה את הסחורה, ולא את האנטיקי, ודאי שלא את הסחורה. אבל בזמן שאמר לו היא וכל מה שבתוכה, או, זה משנה לנו את כל התמונה, ואז אנחנו יודעים שמה שמכור, הכל מכור, הרי כולם מכורים. טוב, עד כאן זה היה משנה. אחר כך אנחנו עוברים לדף עין אי עמוד ב. כשבן אדם עכשיו מוכר ספינה שזה משרה גדול, איזה הגיוני שלא יעשו פירוט, אתה יודע, זה לא עכשיו יאללה תביא כסף, יאללה קח את הספינה, יאללה בבאללה, עושים... עכשיו, בזמן שלנו הבירורים האלה פחות רלוונטיים, נכון? כי כמו שדיברנו כבר פעמים רבות, מתי דברים מקבילים ממציאות שלנו שנמצאים כאן במשנה? אמרנו, בן אדם מוכר אוטו, האם הטייפ כלול במחיר או לא, מוכר את הבית והאם שהמזגן הוא כלול במחיר או לא, נכון? בזמן שלנו עושים הסכם אצל עורך דין, ובוודאי שעורך דין, ודאי שהוא מפרט כל מה שכלול במחיר, נכון? אז לכן הדברים האלה כמעט ולא באים לידי ביטוי. אבל תורה היא, ואנשים לפעמים בכל מיני תחומים עושים כל מיני הסכמים, כל מיני מחירות וכל מיני מתנות וירושה וכל זה לפעמים בלי לפרט. בלי לפרט, מה שנקרא באופן סתמי בכל זאת. אז ודאי שצריך בירור והבנה מה בדרך כלל כלול במחיר, מה לא כלול במחיר. יופי, אז בואו אנחנו נעבור לדף עין היי עמוד ב', זה בערך שורה 12 מבסוף. איתמר, ספינה. בוא, בבקשה אורן. איתמר, ספינה. רב אמר, כיוון שמשך כלשהו קנה, שמואל אמר לא קנה עד שימשוך את כולה. יפה, מצוין. אז אנחנו עכשיו מיד נכנסים למחלוקת בין רב לשמואל.
בנושא כן, מה הקניין הראוי כדי לקנות את הספינה? אז הם אומרים שזה קניין משיכה, נכון? הזכרנו לפני כן כל מיני צורות של הקניינים, כן? בקרקע, מה הקניין? בקרקע, קניין חזקה. בחזקה קונים, בכסף, בשטר, יפה. במטלטלים איך קונים? מטלטלים משיכה, הגבהה. הגבהה היא בעצם הקניין העיקרי שלה, אם אפשר להגביה, אז מה עושים? משיכה. מושכים, או קניין מסירה. יש קניין חליפים, נכון? יש כל מיני צורות של קניינים. גם כאן, במטלטלים, בספינה, אז אנחנו רואים שצורת הקניין הוא משיכה. רק. לא בזה נחלקו רב ושמול, נכון? במה הם נחלקו? נחלקו מה בדיוק צורת המשיכה. זאת אומרת, כמה צריך למשוך, נכון? לכאורה. אז רב אמר, כיוון שמשך כלשהו קנה, שמואל אמר, לא קנה עד שימשוך את כולה. זאת אומרת, לא מתווכחים איך קונים ספינה, הם אומרים משיכה, זה ודאי, שאלה עד כמה משיכה. בדיוק, עד כמה, מה מידת המשיכה. לפי דת הרב, צריך כבר לזכור מה דת הרב, כלשהו, לא משנה מה, כלשהו, מה אומר רשב"ם, טפח, כלשהו זה טפח, טפח, אפילו חצי טפח. ומעט זאת, דת השמואל אומר, לא, המשיכה צריכה שיהיה לה איזושהי מידה. מה המידה בעצם שיכולה להיות במשיכה? המידה של הספינה עצמה היא המידה, נכון? ולא סתם למשוך. אלא יש איזושהי צורך במשהו למשוך אותו. הצורה של המשיכה היא משיכת האונייה עצמה. כלומר, ברגע שאתה משכת אונייה לאורך, לספינה, לאורך, כן, לאורך שלה, כלומר, עד שהסוף שלה יגיע להתחלה, כביכול, נכון? אז זה נחשב לקניין הספינה. ברור? עוד פעם. לא יודעת איזה צורות משיכה, בקרקע שאמרת. כרגע אנחנו מדברים איך קונים, יפה מאוד, בואו לאט לאט לאט, איך קונים את הספינה, איך קונים, אתה יכול ככה, אתה בא, אתה רואה ספינה, מושך אותה שלך. לא, לא, נכון? אז אתה קודם הולך, אתה בוחר, הנה ספינה, כן, מתאימה לי, יפה. מה אתה אחר כך שואל? מה כלול? לא, כרגע אנחנו לא מתעניינים בזה. מה אתה שואל? אתה הולך לקנות אוטו. איזה יד זה? איזה יד? יפה. מה השאלה העיקרית, כן? משרת יום. מה היא כולל? יפה, אבל מה השאלה כשאתם שואלים איפה אתם נמצאים, מה השאלה? סתם היגיון פשוט, אתה דבר ראשון אתה שואל כל דבר, מה המחיר? יש לך כסף? אתה לא יודע, אולי לא יודע, ספינה מזהב, לא יודע, ספינת מרוץ, מה הכסף? כמה זה עולה? נכון? יופי, אז אומרים לך, עכשיו מה אתה עולה עושה הלאה? אתה בודק את הכיסים שלך, נכון? האם יש התאמה בין המחיר שמבקשים ממך לערך שנמצא בכיס שלך? הרצוי למצוי. בדיוק. אז יופי, מצוין, מותאם. יופי. עכשיו, אתה נתת לו כסף. יופי. הספינה שלך? לא, לא. הנה, כאן אנחנו מגיעים לנקודה חשובה מאוד. עדיין ספינה לא שלך. מאיזה רגע אתה נסע בעלים על הספינה הזו? ממתי? יש לך שטר. נתת כבר שטר. נתת כסף, נתת. בסדר?
אין, אין שטעם. אתה, זה קנייה. אתה שנגעת... כמו קום מחנות. אתה שהשתמשת בפעם אחת, כמו בקנקה. לא. אתה לא שומע, אנחנו כרגע אומרים, שאת, מה צורת הקניין? מה כתוב? משיכה. מאיזה רגע זה, זה, זה מתחיל להיות שלך? מרגע שאתה... משכת. משכת את הספינה. מה זה הביטוי הזה? משכת. משכת. באת לקחת, משכת. יש פעלות. יש לך, יש לך, נגיד, לא, יש לך באיזושהי חבל, או שאתה תופס את הספינה עצמה, ואתה מזיז אותה. מהרגע שהזזתי אותה? שלך. זה ביטוי לבעלות שלך על הספינה. אבל עד שלא משכת, שילמת, אבל לא משכת אותה, היא עדיין בבעלות של המוכר. ברגע שמשכת, עברה לבעלות של הקונה. הבנתי, אז מתי שרב אומר, רב אמר, גבעת שמשך כלשהו, משך אפילו בקטנה? יפה, אפילו הוא בא, הזיז את הטיפה אותה, כן, טפח, חצי טפח, כן, שלב, אחרי ש... והזיז טפח, זהו, שלך, הוא לא יכול עכשיו להגיד, זה לא רק נראה, התחרטתי, לא, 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 זה כבר, עסק כבר, זה כבר, זה כבר שלי. כן. לראות קצת בוד במים כזה. כן, בדיוק, קצת, קצת הזיז אותה, זהו, מספיק. בסדר, לאט לאט. עכשיו, לעומת זאת מה שמואל אומר, כמה צריך למשוך? כאורך הספינה. כאורך הספינה, ברור מה זה כאורך הספינה. יופי, מצוין, אז הנה הוא משך את כאורך הספינה. אז יש מחלוקת ברב לשמואל, רב אומר שמספיק כדי לקנות, למשוך אותה כלשהו, כן, טפח, חצי טפח. ושמואל אומר, לא צריך למשוך אותה לכל אורך, כל אורך הספינה. יופי. בואו נמשיך הלאה. עוד פעם, איתמר ספינה. איתמר ספינה. רב אמר, כיוון שמשך כלשהו, קנה. ושמואל אמר, לא קנה, עד שימשוך את כולה. יפה. שחגמרה ואומרת, לאי, מה קטנה? כיצד במסירה? אמרת לאי, מה קטנה? לאי, מה קטנה זה כמו, משווים את זה למחלוקת תנאים. או, כלומר, אנחנו רוצים כדי לברר יותר, גם צריך לדעת איך אנחנו... מחלוקת, את המחלוקת הזו צריך לדעת איך אנחנו פוסקים את זה וצריך לברר את הטעמים, אז מחפשים שם הזה מחלוקת יותר קדומה, נכון? אז זה מחלוקת של תנאים. אז אומרים לימה כתנאי, אבל לימה אומר, מה זה לימה? בוא נאמר שזה מחלוקת תנאים. מציעים. מציעים, כן. זה לא, כן, זה לא קביעת העובדה. מנסים להבין את זה, כן. שם הזה מחלוקת תנאים. כן, שם הזה מחלוקת תנאים. יפה. לימה קטנה. כיצד במסירה. ברייתא, כן. כיצד במסירה. נקודותיים. אחזה בתלפה. כן. בסערה. בעוקף שעליה. בשליף שעליה, בפומביה שבפיה, בזוג שבצברה, כאן ה... יפה, יפה מאוד. עכשיו, אז מה הברייתא אומרת? היא, זה ברייתא מאוד יסודית, היא מנה לנו איך קונים בהמה גסה ובהמה דקה. בהמה גסה נקנית במסירה. כן, בבהמה גסה נקנית במסירה. עכשיו, איך במסירה, איך אנחנו במסירה, הלשון הפשוטה של המסירה, איך אתם מבינים? כך. הנה, מסירת כדור. מסירה, מסירת כדור, לא יודע, המסירה של, לא יודע, של, של חבל, או של, של משהו, הוא ככה מוסר לך את זה. כן? מיד ליד. כן, מיד ליד, ככה הנה מבינים. אבל, הנה, ברייתא מדייקת ואומרת, איך אפשר לקנות בימה גסה, איך היא נקנית, איך היא נקנית, הדבר ראשון, אפשרות ראשונה, אחזה בתלפה, מה זה, תלפיים? תלפיים.
כן, מה זה? ידיים. מה זה? הכנפיים. נו, למה שהיא הולכת. עם הכפות הגליים? כן. יפה, עברית. התלפה, יפה. זה אפשרות אחד. כלומר, הוא ככה, ככה מכניס ליד מתחת לתלב, כן, אחד, ומחזיק את זה. זהו, ככה, זה נקרא קניין מסירה. מיכל, כן. אתה איתנו? בכפות הרגליים. יפה, ככה מחזיק. בסדר, ככה מחזיק. מה זה במגזר? מה זה חתול? מה? מה זה ככה? מחזיק את זה, מכניס יד ומתחת, כן, לתחת לפרסה ומחזיק את זה. למה שמחזיק בפרסה? מה זה למה שמחזיק? אנחנו עכשיו מבררים מה דרכי הקניין של בהמה גסה. תן לי דוגמה. הבהמה גסה נקנית במסירה. מה עושה עכשיו ברייתא? מבררת לנו מה זה מסירה. מה זה מסירה? מה הכוונה המסירה? אז עכשיו, אם אחרי שהוא שילם, ובציווי של הבעל, הוא יחזיק, בציווי של המוכר, הוא יחזיק את הבטלפה, אז הוא קנה את הבהמה הזו. או בסערה. איפה בסערה? למשל, סוס. אתה לתפוס אותו ככה בסער, זה נחשב לקניין של סוס. ברור? כמובן, למה שבן אדם יבוא לתפוס ברגליים של לקנות? נטו בשביל הנועל? של הקן? כן. ככה קבעו חכמים. עכשיו, או בעוקב, שבעוקב בעליה, נכון? כן. או, אתם יודעים מה זה עוקב? כן. בשליף שעליה, מה זה שליף? שק. זה שקים ששמים בצדדים כדי להתאים שם את הפרגמטיה, את הסחורה, נכון? כמו חלום. כן. או בפרומביה שבפיה, מה זה פרומביה שבפיה? רסן. רסן, או מחזיקים ברסן, או בזוג שבצברה, זוג של הפעמונים כאלה, עושה רעש, או בשבצרה, כנעה. יופי, אז אנחנו רואים שלא רק יש אפשרות להחזיק אותה בגוף הבהמה, אלא אפילו בדברים שמעליה, גם כן נחשב כקניין מסירה. כן. ברור עד כאן, עד כאן זה ברור. מה זה בזוג שבצברה? הזוג שבצברה זה בפעמונים כאלה. צריך למצוא את הבהמה, נכון? שמים על זוג פעמונים, וככה יודעים איפה היא נמצאת. יופי, תמשיך עכשיו. מיכל, בבקשה, תמשיך את הכיצד במשיכה. שואל את הברייתא. כיצד המשיכה, שזה לעדים שלנו כאילו? כן, כן, כן. עכשיו, לא, המשיכה כאן ביחס לבהמה דקה. אז אנחנו עדיין קוראים בברייתא. כן. כיצד המשיכה, כן. קורא לה והיא באה. יפה. אפשרות אחת. אפשרות שנייה, או. או שהיא קישה במקל, ורצתה לפניו. יפה, יפה. כלומר, או ככה או ככה. ואז הוא ממשיך ואומר, כיוון שהקרא... וכיוון שהקרא יד. ורגל? כן. או, הנה. אז מה זה קניין משיכה כאן? מה זה קניין משיכה? מה צריך בשביל זה? כלומר, יש שני צורות. אחד, הוא קרא לה והיא באה אליו, ואו שהיא קישה, כן, והיא הלכה, נכון? ומה נחשב לה... לקניין, מה נחשב לקניין? מהמקום שלה בעזרתך. היא צריכה לזוז מהמקום. מתי היא זזה מהמקום לפי דעה של רב אחא? או שאתה קורא לה, או שאתה... זה לא רב, זה דעה של תנא קמא. כן. שהיא צריכה מה לעשות? לעקור יד ורגל. מה זה יד ורגל? מה זה יד? יד קדמית, זה רגל קדמית ורגל זה רגל אחורית, נכון? כלומר, ברגע שהיא, כן, הזיזה את הרגל קדמית ורגל אחורית, מבחינת התנא קמא, קנה. זה דיוק. כן, צריך לדעת בדיוק מתי שזה נחשב, רגע של קניין. הכל מסתובב סביב קביעת נקודת האל תחזור.
מעמדה שאפשר לחזור מהקניין עצמו. למה בין שתי מקרים? כתבנו קודם כל בהתחלה כיצד מסרה, כיצד במסירה וכיצד במשיכה. אז זה שני צורות שונות. אחד ביחס לבהמה גסה, זה מסירה. ואחד ביחס לבהמה דקה, זה משיכה. קונים את זה במשיכה. אה, זה בהמה גסה, זה דקה. כן. מה זה בהמה דקה? דוגמה כאילו. כבש. כבש. שזה מה? זה בהמה דקה. מה זה בהמה גסה? מה זה בהמה גסה? זה שור. שור. סוס גם. כן, כן, משהו כזה. זה כל הבריונים. כן, פרה, סוס. סגור. טוב, אז יש לה, עכשיו, בואו נמשיך עוד קצת, או תמשיך עוד קצת. כן. רבי אחי, כן. ואמרי לה, רבי אחה. כן. רבי אחי ואמרי לה, רבי אחה, אומר. מה הכוונה? הכוונה שבתחילה שאמר זה רבי אחי, ואחר כך יש אמרי שזה אמר, מי אמר? רבי אחה אמר את זה, כן. אוקיי. אז ברמי אמר, עד שתהלך מלך או מתה, הוא חולק על תמה כמה, ואומר זה לא מספיק שיתעקר רגל, יד ורגל, אלא היא צריכה שתהלך מלא קומתה. מה זה מלא קומתה? תזיז את כל ארבע רגליים. עכשיו תשימו לב, אם היא מזיזה כל ארבע רגליים, אז ממילא היא זזה את כולם, נכון? צריך את כל ארבע רגליים להזיז. לא מספיק שהיא עקרת את הרגל אחת ורגל שנייה. צריכה לעקור את כל ארבע רגליים. מצוין. טוב, יופי. אז עד כאן זה היה לשון של הברייתא. מה עושים? צריך מה לעשות? לסכם עכשיו אותה. לסכם אותה בראש. עכשיו צריך להגיד כמה יש דעות כאן. לא, בברייתא. בברייתא שתיים. שתי דעות, משל מי? תנא קמא ורב אחא. רב אחא. בסדר? תנא קמא ורב אחא. מיכאל, איזה דעות יש כאן בברייתא? תנא קמא ורב אחא. יפה. עכשיו, איזה נושאים העלו בברייתא? בין בהמה דקה לגסה, שבהמה גסה. משיכה או מסירה? בברייתא. בין משיכה למסירה. שבהמה גסה אנחנו... כן. אנחנו מושכים. בגמה עשה מה אנחנו עושים? איך, מה דרך הקניין? שישה... מסירה. מסירה. מה זה מסירה? להחזיק בבהמה. באיזושהי צורה. כן, אחד הצורות ש... אה, בהמה דקה נקנה? בעזרת מסירה. במשיכה. כן. איך במשיכה? שתי צורות, או... קוראים לה, והיא באה, או שמקישים לה במקל, והיא זזה. כמה היא צריכה לזוז? עכשיו. מחלוקת. בין תנא קמא ל... תנא קמא לרבחה. לרבחה, לרבחה. יפה. מה המחלוקת? רבחה אומר מלא קומתה, שתעקור את כל ארבע רגליים, במקומה, ותנא קמא אמר אחורית וקדמית. יפה, יד ורגל. אוקיי. יפה. כן, בבקשה, מה הסיכום של הברייתא? סיכום של הברייתא, בהמה גסה נקנית במסירה, בהמה דקה נקנית במשיכה, מסירה שבהמה גסה, אנחנו יודעים זה מסירה, כולם על מה כזה, נכון? אבל במשיכה שבהמה דקה יש מחלוקת בין תנא קמא לבין אחא. תנא קמא אומר יד ורגל ורב אחא אומר לא ארבע רגליים, זאת אומרת יד ורגל, לא יד ורגל, מלא קומתה. קומתה, להגיד כמלא קומתה. קודם כל אומרים מה כתוב בגוף הברייתא עצמה, הפירוש שלה זה ארבע רגליים, מתי שעוקרת את ארבע רגליים, נכון? ברור את זה, נכון? יד ורגל זה גם לא קומתה. לא, הנה, אז זה לא, זה רק חלק, זה רק, זה לא מלוא, זה חצי.
מה זה מלוא כמתל? מלוא כמתל דהיינו מלוא אורכה. כן, כן. אז מה תגיד אורל, מה אתה מבין עכשיו בברייתא? יש מה למד בברייתא? הברייתא מונה, קודם כל יש שתי סוגים של קניין בתוך הברייתא, משיכה ומסירה. משיכה זה לגבי בהמה דקה, מסירה זה לגבי בהמה גסה. עכשיו הברייתא מפרטת מה בבהמה גסה. בהמה גסה נקנית בכמה סוגים, זאת אומרת בכל מיני, בכל אופן, כמה אפשרויות, אבל לגבי בהמה דקה יש מחלוקת לגבי איך התנועה של כמה מושכים אותה, כמה משיכה. תנא קמא אומר צריך למשוך פשוט רק שתזיז רגל ויד. כן, וסליחה, ורב אחר אומר שצריכה לזוז מלוא קומתה, דהיינו מלוא אורכה, דהיינו להזיז את ארבע רגליה. ארבע רגליה, יופי, מצוין, יופי, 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 יפה מאוד. עכשיו שלב שבהמה, ברגע שבהמה דקה, כלומר היא באה רגיל שסברת הנקמה, שזה רגיל אחורית ורגל קדמית, איפה יש אפשרות שכאילו אם היא כבר מזיזה רגיל אחורית ורגל קדמית, היא גם תצטרך להשלים את הצעד בכל מקרה. אז אתה שואל טוב, אתה תכף נגיע לזה, אתה שואל מאוד מצוין, טוב, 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 אתה כאילו זה אותו דבר, זה מה שאני אבל בוא נגיד שאם אתה רק הזיזה רק את השני רגליים ולא הלכה הלאה, אז יש נפקא מינה מאוד גדולה לפי איך לפי לפסוק, יוצא שהיא לפי דעת תנא קמא היא נקנתה, נכון? קניין התקיים, אבל לפי דעת של רב אחא לא, זה עדיין לבעלות של המוכר, כן, אבל לא עבר לבעלות של הקונה, יש נפקא מינה גדולה. יופי, מה הלאה, בואו תמשיך הלאה בגמרא. מה שואלת עכשיו גמרא? לימר דאמר כתנא קמא ושמואל דאמר כרבי אחא. יפה, זאת אומרת הוא ממציאים עכשיו כל אחד למי הוא דומה. יפה מאוד, אז בוא עכשיו צריך לבנות את הדמיון, אז בוא נתחיל לבנות דמיון. רב שאומר צריך משיכה כלשהי, כלשהי בספינה, אפילו קטנה, דומה, הוא מתבסס על הדעה של תנא קמא, שאומר רגע, צריך למשוך רק שהיא תזוז מעט, רגל ויד. שרגל ויד מספיק, שזה נחשב מעין כלשהו, נכון? שזה בעצם תזוזה כלשהו במשיכה אצל בהמה דקה. ושמואל צובר, כרבך, שרבך אומר מלוא קומתה צריכה מה קודם, מה אמר שמואל עצמו? שמואל אומר, צריך להזיז את הספינה, צריך למשוך אותה לכל אורך, זאת אומרת, שהקצה שלה תגיע לקצה השני. יפה, לכל אורך שלה. יפה, לכל אורך. וזה, ורבחה אומר, ורבחה שאומר, שצריכה גם הבהמה שתתקדם, להמשך מלוא קומתה. עד שלא עוקרת ארבע רגליו, כלומר מלוא קומתה, ובעצם ארבע רגליו זה כל האורך שלה. בדיוק אותו דבר. אז לכאורה באמת יש הגבלה בין רב לתנא קמא, שמואל לרבך. מה שאמרנו רבי אחי? לפני הברייתא. איתמר ספינה, רב אמר כיוון שמשך כל שבוע. אה, זה לא כמו תנא קמא. נכון. כן? רגל אחורית ורגל קדמית, שהוא אמר כן, בבקשה, תגיד בבקשה ההגבלה הזו, מה מקבילים למה? עכשיו, בין הברייתא למה שאמרנו מקודם. כן, מה אמרנו מקודם? מה שאמרנו מקודם שרב סבר מספיק רק, איך הוא הגדיר את זה? כלשהו שיזיז את הקנייה נקנית בכלשהו של תזוזה, וזה מקביל, להקביל את זה כבר או קודם רק להגיד את ההתחלה? אתה צריך עכשיו להגיד, הרי כאן הגענו לקטע של באמת לימה קטנאי, נכון? נכון. אז צריך עכשיו לבנות במה דמיון בין המאורה לתנא. כן.
יש לנו אמורה רב. למה הוא, אנחנו מדמים אותו לתנא קמא, נכון? איך זה? עכשיו לפרט את זה. הרב אמר כל שהוא, כן. זאת אומרת כל מידה שני זה מספיק דומה, למשיכה, וזה דומה ל... תנא קמא שאמר יד ורגל, שזה כמעט גם. גם כן, לו... כל שהוא במשיכת הבהמה דקה, יפה. ורב שמואל שאמר צריך מלוא מידתה, למשוך מלוא מידתה של הספינה, דומה לברייתא שלנו של רב אחא, שאמר שצריך לא יד ורגל, מלוא קומתה. צריך מלוא קומתה. יפה מאוד, יפה מאוד. אז לכאורה זה אחד דומה לשני. מיכאל, מחזיק בראש את זה? כן. תגיד. אתה מתחיל מי, אתה רוצה לנק את עניי, אתה מתחיל מרב שמואל, רב. אז רב אמר. התבסס התנא קמא, במה, איך הוא, כשהוא אמר. קושי, זאת אומרת, כן, שזה קלב, כמו שתנא קמא אמר, שמספיק יד ורגל. מצוין, ויפה, עכשיו. רב שמואל, סליחה, סובר כמו. כמו רב אחא, שהוא אומר מלוא, רב אחא אומר מלוא קומתה, ורב שמואל אומר כאילו לכל אורכה. שמואל, כן. בסדר, יופי. אז אנחנו עושים הנחה, כן, אז יש מין הנחת יסוד כזו, שהמחלוקת של המוראים זה מחלוקת של תנאים. יופי, למה כתנאים. טוב, אז בואו נתקדם הלאה. כן, בוא תתקדם. ואם אין עכשיו כאילו דברה נוספת, אז כנראה שזו התשובה. בוא נראה. אמר לך רב, אנא דאמרי, אפילו לרבי אחא, עד כאן. אפילו לרבי אחא. אז אמר, עד כאן, לא כאן אמרנו. לאט לאט, תנסה לאט לפעמים. אמר לך רב ענא, תאמרי רב ענא, תאמרי אפילו לרבי אחא. עד כאן לא כאן. ניסיתי לקרוא את זה בבית, ולא הצלחתי דפלה. אז תנסה עכשיו עוד פעם, תנסה. אמר לך רב, אמר לך רב, אנא דאמרי, מה זה אנא? אני דאמרי, ש... אמרתי? שאמרתי? כן. אפילו לרבי אחא, כן. עד כאן, לא. לא כאמר רב אחא. לא כאמר רבי אחא. אלא דאף על גב ורגל מקומה בדוכתא קיים וספינה כיוון נדה בפורתא נדה לקולה למה עצרנו כאן? בשמואל, כי כבר דעה של שמואל הולכת, נכון? אז אנחנו לפחות יודעים איפה לעצור, אבל משפט אחד ארוך, נכון? צריך רק לדעת עכשיו איך לפניך. אז בואו, מה עושים? קודם כל מתרגמים אותו. אז בואו נתרגם עוד פעם. בסדר? כל מילה. תעקבו בבקשה, אם יש מילה לא מובנת, תגיד. אמר לך רב... נו, אתה תמשיך. אני? כן, כן. אמר לך רב. כן. אני שאמרתי. כן. אפילו... לרבי אחא, עד כאן לא שאמר רבי אחא, אלא בבעלי חיים, שלמרות שאף על גב, דאקרא יד ורגל, מקומה קיימה. מה זה בדוכתא? במקומה, מה זה קיימה? עומדת, יפה, במקומה עומדת, אבל ספינה כיוון שנדה בפורתא
מה זה נדה? נזוזה, נדלן. כן, בפורטה, מה זה פורטה? מעט. כן, יפה, מעט, קצת. אז נדה, כלומר זזה לכולה. ברור כל מילה עכשיו? עכשיו ככה. שלב הבא, זה המילים שחסרים כאן, צריך למלא אותם. חליל ובחס. צריך עכשיו, יש כאן מילים שחסרים. כלומר, צריך, כאן נאמרו דברים רק לפי המשמעות המינימלית, הפשוטה שלה. אז צריך עכשיו להשלים מה מסתתת מאחורי זה. אז בוא ננסה. בבקשה. צריך, רק בשביל זה, מה צריך לעשות? בשביל זה צריך לתפוס מה ההיגיון שמסתתר אחרי זה. אתם זוכרים, אם אנחנו פחות או יותר יודעים מראש מה ההיגיון, מכינים את ההיגיון, אז בתוך הצורת ההיגיון כבר גם כן המשמעות המילים נכנסות טוב. עכשיו, איזה היגיון יכול להיות פה? זוכרים, דיברנו, לא פעם אחת דיברנו, כן, לא פעם אחת דיברנו, שבמקרה, מתי שיש לימה כתנאי, אז א', אנחנו מבינים שזה רק ניסיון וזה לא קביעת עובדה, נכון? א', ב', בדרך כלל, כשיש לנו לימה כתנאי, אז כמו שראיתם, ברוב המקרים, היה ניסיון להעמיד, כל אחד, כן, רוצה להעמיד, כן, לקחת את הטען השני לצידו, כן. הרי כל אחד רוצה להוכיח את צדקותו, נכון? כל המורה. אומרים להם, יופי, אתה ויש שני מחלוקת של שני מראים, מבוססת על שני תנאים, נכון? אז לכאורה, טוב, יש לו יסוד, אז הוא לפחות, הוא מבוסס טוב. אבל כדי להוכיח את צדקותו, מה הוא צריך לעשות? הוא צריך הרי בכל זאת, הוא סותר את שיטן אחד, כן. אז ודאי שהשיא של ההוכחה תהיה מתי שהוא ייקח את הטען הזה לצידו. אז אנחנו בדרך כלל נבדוק דבר ראשון את צורת ההיגיון הזה, האם הוא כאן מתקיים כן או לא. הוא לא תמיד, יש צורות יותר דקות, יותר קצת שעות, אבל קודם כל בודקים את זה. אם אנחנו כבר מראש מכינים את צורת החשיבה לאפשרות הזו, אז אנחנו יכולים להיות שנפנח את זה מיד. הנה, ואז ככה יושלם גם את החסר המילים ש... אמרך, הרב, אנא דאמרי, מה שאמרתי, אפילו לרבי אחא זה נוח. עכשיו, מה חסר כאן? מה המילים? רק שנייה, לא, ממש. אמר לך רב, מה זה אמר לך רב? קודם כל תסביר מה זה אמר לך רב. מה שרב אמר. היה יכול לך רב להושיב ככה. אנחנו כרגע דיברנו שתכין את הקודם היגיון ואחר כך תכניס את המילים, אז אתה תראה את זה. מה ההיגיון? מה יעשה עכשיו רב? הוא ינסה מה? לקחת את ה... הוא הולך לפי תנא קמא. מי מתנגד לו כביכול עכשיו? רב אחא. אז הוא צריך מה לעשות? גם רב אחא, להוכיח שרב אחא עולה גם, יסכים גם לשיטתו. נכון? זה לאן שאנחנו שואפים. אז מה המילים האלה אמר לך רב? יכול היה להושיב לך רב על דבר כזה? זה מה שמסתתר כאן. מה? אנא, אני, נו דאמרתי, מה חסר פה? מה צריך להשלים כאן? מה אמרתי? או? מה הוא אמר? הוא אמר, איך קוראים לזה? הוא אמר, משך כלשהו. כן, אני שאמרתי, כן, אני שאמרתי הדעה שלי, שמה? נו, שמה? שמספיק להזיז ספינה כלשהי, כן? אפילו לפי רבי אחא הזה מסתדר, הנה מילים שחסרות כאן, גם רבי אחא הסכים איתי, אפילו לפי רבי אחא זה הולך טוב. אתם רואים את זה? עוד פעם, תקראו רק את המילים האלה. אמר לך רב, אנא, דאמרי, מה שאני אמרתי, כן, זה הולך אפילו לפי רבי אחא. זה מסתדר לפי רבי אחא. בואו, אל תפשיט בבקשה.
עד כאן, עכשיו הוא מסביר את ההיגיון שהוא אומר. או, יפה. עד כאן, לא כמה רבי ערכה, אלא בבעלי חיים. רק שנייה, מה זה עד כאן? עד כאן. מה זה מילים אלה עד כאן? הכוונה שלו. מה שהוא דיבר. מה שהוא דיבר. אז מה הוא דיבר? אז עוד פעם תשלימו את זה, אתם משאירים דברים באוויר. הוא דיבר על איך מושכים בהמה. או עד כאן, מה זה עד כאן? הדיבור שלו על בהמה דקה, כן, שהוא צריך מר לפידה רבך המלך כמתה לא כמה רבי אחה. כל מה שאמר רב אחה, מה הוא אמר? שצריך למשוך את זה מלא כמתה, אמר אלא בבעלי חיים. זה מה שהוא התכוון שם, אך ורק לבעלי חיים. ככה מושכים את ה... וכך קונים במשיכה בעלי חיים. אבל במקרה שלנו, מה זה מקרה שלנו? הוא עושה חילוק בין בעלי חיים לספינה. אבל במקרה שלנו, של ספינה, נכון? זה לא כתוב כאן, חייבים את זה להכניס את זה. שמה? דאף על גב. הוא בא להגיד שפה המקרה שונה. זה לא אותו דבר. כשסיטת רבי יחא זה אך ורק לגבי בעלי חיים. זאת אומרת שאם היה במחלוקת שלנו היה מסכים איתו, זה לא שום. כן, אבל צריך לפרט את זה, לפרט, לפרט, לא לנחש את זה. צריך לראות בדיוק איך זה כתוב בכל מילה. אז עוד פעם. אמר לך רב, אמר לך רב, אנא דאמרי, אני מה שאני אמרתי, כן, על מה... זה שמספיק אפילו קצת להזיז ספינה, אפילו רבי אחא הסכים איתי. עד כאן לא כאמר רבי אחא, כלומר מה אמר רבי אחא? שצריך מלא כמתה, איפה הוא אמר את זה? בבעלי חיים, נכון? שם בבעלי חיים דאף על גב דאקרא יד ורגל. ודוכתא קיימא. תראה, הנה, זה נקודה מאוד מאוד חשובה, ש... למרות שהיא עקרה יד ורגל, מה הוא סובר שם? איפה היא עומדת? באותו מקום. באותו מקום היא לא עקרה. תשימו לב, עוד פעם, שלא תפספסו את העיקר כאן היגיון. הרמת יד ורגל זה לאו דווקא עכשיו לעקור. הוא אומר, לא, הרמת יד ורגל היא עדיין, זה רק בבעלי חיים מספיק. למה? כי היא עדיין, טוב, אז הרימה יד ורגל, אבל בעצם היא עומדת במקומה. היא לא זזה ממקומה. תראו לעצמכם, הרי היד ורגל השניים עומדת במקום. משמע שהבהמה עצמה לא זזה ממקומה. היא רק הזיזה את הרגליים שלה. אבל כל הבהמה נשענת על היד ורגל השניים, נכון? והיא לא זזה ממקומה. זה מספיק אך ורק בבעלי חיים. משהו לא ברור כאן. זה מה שכתוב. עד כאן לא כאמר רבי יחא, אלא בבעלי חיים, ושם דאף על גב דאקרא יד ורגל בדוכתא קיימא. אבל, עכשיו מתחיל חילוק. אבל ספינה, כן, במקרה שלה, כיוון דנדה, כיוון מה זה נדה? זזה. שזזה מעט. כן, כיוון דנדה בפורטה, זזה במקום. שאפילו היא קצת זזה, נדה לכולה, אז היא זזה את כולה. יש הבדל גדול בין בהמה, בעל חיים, לספינה. במה ההבדל? שספינה אפילו מתי ש... מזיז אותה קצת. לא זזה במקומה. אז הם מזיז את כולה. שם היא לא... לומה, בימה. שהיא עדיין באותו מקום עומדת, היא לא זזה. זה שהיא זיזה את היד ברקל, זה עדיין לא אומר שהיא זזה את כולה. אז זה קודם כל חילוק עכשיו, יופי. עכשיו, מה מסתתר אחרי חילוק? מה עכשיו אומר רב? עושה כזה, וואו, עושה כזה, מה שנקרא לה, כולם, עכשיו, לפי כל הדור. בטוח שתנא קמא סובר כמוהו, נכון? אז הוא צריך עכשיו את מה? את להביא
הערה, הוא צריך להביא את רב אחא גם לצידו, נכון? עכשיו, רב אחא, מה סובר? ארי, עכשיו שמואל מוכיח שרב אחא... אנחנו עוד לא הגענו לשמואל בכלל. אנחנו כרגע רק ברב, אנחנו מנסים, רב מנסה עכשיו, רב מנסה עכשיו לבנות את הסברה שלו, כן, על בסיס של שני דעות. קודם חשבנו שהוא מתבסס אך ורק על דעה אחת, אבל גמרא דוחה את זה, ואומרת שאפשר שכל אחד, תכף נגיע גם לשמואל, אבל רואים שזה דרך של הרב, שהוא לוקח את שני תנאים לצידו. אז מה שעושה המחלוקת שלהם זה לא מחלוקת של תנאים. אם הם הצליחו כמובן בהוכחה הזו. אז מה רב עושה עכשיו? מנסה לקחת גם רב אחא לצידו, נכון? אבל רב אחא מה סובר לכאורה? לא כמו. מה רב אחא סובר? רב אחא סובר שצריך מלא קומתה, כאילו להזיז את כולה. אז הוא אומר, לא, זה רק במלא קומתה צריך במלא קומתה צריך רק בבהמה דקה. אנחנו מדברים רק בבהמה דקה, המחלוקת שלהם רק בבהמה דקה, לא משנה, בבעלי חיים. אז עכשיו, אז צריך אז בבעלי חיים, אבל במקרה הזה אך ורק בבעלי חיים, נכון? כמה צריך להזיז? שם זה? קצת. כמה זה? לא קומת הלכת. למה הוא דורש, למה שם הוא דורש שהיא תזיז את ארבע רגליו? יפה, הוא דורש את זה, הוא דורש אך ורק, מאיזה סיבה? כי אין שום תזוזה, היא עומדת עדיין במקומה. זה שהיא תזיז יד ורגל, עדיין היא עומדת באותו מקום, לכן הוא מצריך את כולה. אבל את התזוזה הזו, זה תזוזה כלשהי, נכון? אז מה אנחנו רואים? שהוא סך הכל, לפי דעת הרב, איך הוא מבין רב אחא, שרב אחא סובר שצריך קצת להזיז אותם, נכון? קצת להזיז אותם. נו, אז זה בדיוק דעה של רב, נכון? שהוא, מה זה הוא סובר? שאם אתה מזיב ספינה קצת, היא כולה זזה. מה מצריך, מה דעתו של הרב אחא? הרב אחא רוצה שהיא כולה קצת תזוז, נכון? קצת היא זזה, קצת היא צריכה לזוז טיפה, נכון? כי אם היא מזזה רק מיד ורגל, אז היא עדיין עומדת במקומה. לא, שהיא תזיז עוד יד ורגל שניים, אז היא זזה, נכון? אז סך הכל מה הוא מצריך? תזוזה. אז ודאי שהוא הסכים איתי במקרה של ספינה, שבספינה לא צריך ממש למשוך אותה, לא יודע כמה, מספיק שהיא מזיזים אותה קצת. כי ברגע שמזיזים אותה קצת, אז היא זזה את כולה, נכון? אין שם את ה... זה ההבדל, זה העיקרי, וכך הרב מוכיח שגם רב אחא לצידו. מצד שני, בואו ניקח את המקור הראשון שרב לקח, הוא הלך לפי תנא קמא, שהוא אמר אפילו תזוזה קלה. אבל הוא אמר, הוא לקח לפי תנא קמא, שתנא אמר יד ורגל. אבל יד ורגל זה לא תזוזה, אתה מבין מה אני אומר? כן. יד ורגל גם פה זה לא תזוזה. אז אנחנו עכשיו תנאים על רב אחא. יפה, אז נגיע כבר לשמואל, נראה איך שמואל עכשיו צריך לקחת את מי, את תנא קמא לצידו, כי לכאורה רב אחא הוא ככה, הוא במקביל אליו, עכשיו צריך, מי שמתנגד לו לכאורה זה תנא קמא, אז הוא צריך עכשיו להסביר את השיטתו, שצריך למשוך את כל הספינה לאורכה, רק אז מתבצע קניין משיכה, נכון? צריך עכשיו להסביר איזה הסתדר עם תנא קמא, נכון? טוב, את זה שיעור הבא. אני כאילו היה לי עכשיו לא מובן, כי מתי שהוא מוכיח...